شو مش بيستم ياشي ومغان هيدي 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 عم شلوه عم راكبي شويت لمد بيت ميفا אירוע מטורף לשמיים יום חסד ענק מרימים עם המדריכים והרמים כבד על היד צנזורים הגרביים והמגופתרת ועד שבסוף כבר עולים תרן המיטה לא מסודרת בוא אחי יהיה שמח אף אחד כאן לא בורח מהאירוע חשמל של השנה כל הישיבה יודעת למה היום חסד מחשמל שהשביעית עושה אירוע הישיבה יודעת למה שיש לתודה להם וגם אם המחזור קטן קצת וואלה כן כמו למד בית תשע כולם במיטות יצלן תעלה כבר למעלה עולה באיחור לכיתה רב יהודה שואל אותי למה נותן לי שעות ביציאה את ההסעות כבר פספסתי הולך אל האוטובוס אין לי עוד קו וואלה רק בזכות רמפים ניצלתי בוא אחי הכל מוכן תהיה גם את מרן כולם רואים שהיום חסד על רמה כל הישיבה יודעת למה חסד מחשמל שהשביעית עושה אירוע אף הכל לא מתבלבל כל הישיבה יודעת למה וגם אם המחזור קטן קצת וואלה כן כמו למד בית שיש טונה והארון ריק גם בולי אותי מספק המחירים של הפיצה לקחת רק פיטה אז מה שנשאר לנו זה להכין בצ'יפסר צ'יפסר מה להכין? הצ'יפסר זה מה זה יקר? גם להריש אי אפשר האופו נגמר אז די כבר נשבר כל הישיבה יודעת למה שהשמית עושה אירוע כל הישיבה יודעת למה שיש לתודה להם וגם אם המחזור קטן קצת וואלה כן כמו למד בית